אז אני רוצה דווקא בהקשר הזה, אם יורשה לי, ולא תכננו את זה מראש, לסגור ולחייך, ומה שאמרת על פיתוח אישי אפרופו מחירות, גם אנחנו קונטנט עוברים פה חוויה מעניינת. ואתמול מגיעה אליי ורד, שהיא עורכת הבית שלנו בשפה העברית, ויושבת כאן בקהל, וורד מספרת בעיניים בורקות נתנאל, ותפקיד של ורד הוא להיות שותפה לתהליך היצירה של הספרים בעברית. אתמול, אני אתן לך לומר את זה באותן עיניים בורקות ככל שתוכלי, עמדה מאחורי העמדה שלנו, ומה קרה ורד? מכרתי ספרים לראשונה בחיי. הרגשה מדהימה. והמקום הזה שעומדת ורד, כולנו, עומד ברגע הזה של האינטראקציה, עם עצמה, עם הספרים ועם בן אדם שמוציא כסף מהכיס ונותן ומקבל, אפשר היה ממש עיקרנה מאור אתמול, אפשר ממש לראות את זה. זה אפרופו הכוח של העצמה של לסגור ולחייך, כי הוא לא ספר פרסה, רק לאנשי המכירות. וירד מנדלה. מנדלה מוכר ספרים. ממש, היכולת שלך למכור את מה שיש לך להציע. נכון מאוד. זה פנטסטי. ולממש את זה בעולם. אפשר להגשים חלומות. הכללה של לינדה מנחם מיסגב והספרים באנגלית והספר החדש, ספר השירה שרואה אור בעברית, תגובה אחת, סיפור אחד על רגע אחד משמח. משמח בתום התהליכים, אתה מדבר. כל רגע שאתה רוצה, רגע ששימח אותך. קיבלתי כמה מכתבים ודובר, זאת אומרת, אני לא מחדש פה הרבה, אני מניח שקודמיי סיפרו גם כן על מכתבים, קיבלתי כמה מכתבים. אחד. מכתב אחד, מגברת אחד, משמח. כן, מגברת אחד מאפולה. מצלצל הטלפון בשעה 11 בלילה. תכנסו, תכנסו, אני רק בהתחלה. ברוכים הבאים. כן. וואו. עם הגברת הזאת שיחקתי במחזה סיפורי איוב. הוא היה איוב, אתה היית סיפורי. מי שישאר איתנו לקראת המשך השיחות, יהודית קונפורטי, עם הספר חזקה מברזל, שראה אור גם בעברית וגם באנגלית ברחבי העולם בהמשך. אבל הוואו הזה היה רב משמעות, כן. זה נראה לי סוג של רגע משמח שכבר קרה בעקבות תהליך היציאה לאור. כן, תראה, אבל אצלך פגשתי הרבה רגעים משמחים. איזה כיף. יוני טוקרסקי הסופר. החליט, כן. גיבור ישראל כמעט. אמיתי מזה 40 שנה, ופתאום אני מוצא אותו אצלך, גם כותב ספר. וזה מה שג'ק אמר, סרנדיפיטי, איזשהו צירופי מקרים לא לגמרי מוסברים, כן. שלא לומר, אין לנו מושג ירוק איך הם קרו, mm-hmm. שפתאום דברים נפגשים, מעגלים נפגשים, ובעיקר אנשים נפגשים. Mm-hmm. בקיצור, חזרה לסיפור, 11 בלילה מצלצלת גברת אחד, זאת אומרת, אתה מנחם מסגב, mm-hmm. כן, 11 בלילה. הסופר, ואני לא ידעתי שאני סופר, עד היום דרך אגב אני לא יודע שאני סופר, אני מחכה להכרה מאיגוד הסופרים. דרך, אחרי שני ספרים אפשר. אז הגשתי בקשה, מצוין. 100 שקל, הם קיבלו את המאה שקל. את המאה שקל קיבלו? כן. אז רק תבקש את זה בכתב. את ההכרה עוד, אמרו לוקח 4 חודשים. יש עמדה שלהם ליד קונטנטו פה באולם טדי, של ארגון הסופרים העבריים, שווה להגיע למפגש פנים אל פנים. בסדר. בקיצור, רציתי לומר לך, אתה הסופר מנחם מיסגב? כן, אני. רציתי לומר לך שקראתי את הספר שלך ולא יכולתי להפסיק ולקרוא. ממש לא יכולתי להפסיק ולקרוא, ואני, יש לך עוד ספרים, איפה אני יכול למצוא עוד ספרים שלך? זה היה מהמם, בקיצור, מין, איך אומרים, סלוגנים כאלו חוזרים על עצמם ואני יושב עמום, זה נדמה לי חודש אחרי שהספר יצא או משהו כזה, ואז אני שואל אותה, איפה רכשת את הספר? באפולה? כבר הגיע לחנויות בסטימצקי באפולה? היא אומרת, לא, מהספרייה. מה שנקרא, ביזנס גדול לא יצא מהגברת, אבל זה הרגע הכי, וזה משפט. זה היה מאוד מרגש, זה היה מאוד מרגש. ביקשתי ממנה שתשלח לי, איך אומרים את זה, בכתובים וזה, והיא באמת לקח לה כמה חודשים. נתתי לה את הכתובת אחרי כמה חודשים, באופן מפתיע הגיע מכתב כתוב מודפס מאותו הגברת מאפולה. איזה יופי. היו המכתבים רבים אחרים, אבל זה היה רגע מכונן. איזה יופי. אני אספר לך אפרופו חוויות שלנו על רגע משמח שקרה אפרופו הספר שלך. קרו הרבה רגעים, אבל חלק מהפעילות של מחלקת יחסי הציבור נעשתה בין היתר בסיבוב שני עם פנאי פלוס. והתגובות שקיבלנו מהצוות שם שקרא את הספר ובקלות, במקום שהוא לא לגמרי מובן מאליו, יש תחרות עזה של עשרות ספרים שנשלחים למדורי הספרות כדי לקבל ולו משהו, משפטון, ציטוטון, עטיפה, משהו.
הייתי אומר לך שאנשי יחסי הציבור הזיעו ודפקו על הדלתות. לא, הספר פתח את המקום הזה בתוך העיתון, בתוך מדור הספרות, בתגובה מקסימה ובפרגון מעומק לב של האנשים האלה, וגם כולנו יחד עם אביטל ועם מאיה וג'ק ואני מאוד מאוד שמחנו. רגע אחד משמח בתהליך אסתר יציאתך לאור. כן, קצת יותר מרגע, כיוון ש... רגע אחד, לא, פה רגע, זה רגע אחד. בקיצור, רגע אחד, אנשים אוהבים שאני אקריא להם שירים מתוך הספר, מתחת לחופה, יש פה שירי אהבה ורומנטיקה, שהאנשים מאוד אוהבים. רגע גדול שהגעתי אליכם, כי זה באמת, העולם כעת יותר בשל ל... ספרות כזאת לשירה באנגלית שמופתת בעולם. הגעתי אליכם ופגשתי את נתנאל ואת ג'ק, וזה רגע מאוד גדול. תכף נבקש מאמיר הצלם שלנו שישים את הפילטר נגד הסמקה ואדום בשביל התהליך הזה. כן. אז קודם כל תודה רבה על המילים החמות, אבל אני רוצה רגע אחד להתחבר למקום הזה שאת עומדת רגע אחד מתחת לחופה. זאת אומרת, עומדת ברגע אולי הקדוש ביותר בחייו של זוג, פותחת את הספר ובוחרת שיר אחד שהם בחרו בוודאי יחד איתך וקוראת אותו עבורם? כן, זה קרה לי יותר מפעם. בבקשה. ישנם שני שירים שדרכי החיים. אחד מהם? וגם הולכת לקראתך. אני הולכת לקראתך באור ואמונה, כי בדרך ניפגש בלבך אליי יאיר ישמח ויגיל. אני הולכת לקראתך, יודעת כי קרבה השעה בה ניפגש וליבי יגל וישמח להתאחד מחדש. אני הולכת לקראתך, יודעת כי גם אתה בדרך לקראתי מחייך בלבך לפגישה הצפויה. אני הולכת לקראתך, מחכה ומצפה, שטופת חטבה, להיות כחלה בערב כלולותיה. אני הולכת לקראתך, יודעת אני כי תבוא אליי כחתן לבבי לקרוא לי רעייתי. נפסיק פה, אבל אני אומר שהשמחה הגדולה... רק תגובה אחת שמגיעה לפה, אומרית, מה את אומרת ככה? צמרמורת. רומנטי לחלוטין. בכלל הפרגון, כי גם אני מפרגנת פה לכולם. המתרגם שבחרתם הוא נפש של משורר, אני גיליתי את זה, ו... התרגום הוא נפלא. תודה רבה. כיוון שאני עקבתי, קודם כל שיר עבר ביקורת שלי, והוא באמת כותב שירים בעצמו. אכן, אכן. זה נתמלא לחיים חביב, כן. חיים חביב, אבל התרגום שלו באנגלית, כבר קיבלתי על זה גם ביקורת ממישהו שקורא אנגלית, שהוא קרא את הספר, והוא אמר שהוא מכיל את כל הרעיונות האהבה בצורה מאוד יפה. איזה יופי. כי זה גם אהבה זוגית, זה גם יכולה להיות אהבה בין משפחה וגם בין עמים, בין אנשים, זה כולל את הכל. והמתנה היא שכתבתי את זה בחגי אור מתוכי, שהתעוררתי בשינה. כלומר, כפי שמדברים, אני אמא עסוקה וסבתא עסוקה, והשירים פורצים ויוצאים לאור. העירו אותי משנתי. עם שלושה ארבעה שירים, וכך זה נמשך ונמשך, אז ויש לי עוד שירים. אין לי ספק שאם אנחנו נעמוד פה ביחד, את ואני, נוכל אפילו שבוע או שבועיים אחרי תום יריד הספרים הבינלאומי בירושלים, עוד לעמוד ולקרוא שירים. תודה רבה על השיר הנוסף והמרגש. אנשים יקרים, לפני סיומה של השיחה הזאת ושל הפאנל הזה כאן ביריד הספרים הבינלאומי בירושלים, הזמן רז כשנהנים, אשמח שאוויר הרים צלול כיין, נמזוג לנו כוסית קטנה של מים אל הכוסות שמונחות, וכל אחד יאחל ברכה אחת שהוא מאחל אותה לעצמו וליצירתו לטובת השנה של 2013 שאנחנו נמצאים בפתיחתה. עומרית, הברכה שאת מאחלת לעצמך. שזה יגיע להמון המון אנשים ושימשיך לרגש, כי הרצון החזק שהיה בי לשחרר את זה, אז אני מקווה שזה... טובה. שיהיה לחיים, בשמחה. אבי, ברכה אחת שאתה מאחל לעצמך ל-2013 מיריד הספרים הבינלאומי בירושלים. את הספר הבא. את הספר הבא. יש, מתבשל. וזה הולך לקח אותי לחול חזק מאוד. הספר השני הולך לעוף. הספר השני מדבר לקום מהקרשים.
ואיך כל אדם שעובר חוויות של עליות וירידות, איך הוא אוסף את עצמו מלמטה למעלה. זה לא מובן עסקי, זה מובן שורשי. שיהיה לחיים ובהצלחה עם הספר הזה בעולם, וכמובן עם הספר הבא. זה מים, אפשר ללגום כמה שאנחנו רוצים, אנחנו נשאר צלולים. מנחם. אני נוהג אחר כך. מנחם, ברכה שאתה מאחל לעצמך ל-2013, בבקשה. שיזכו הספרים האלו לשיזוף בעיניהם של אלפים. בהחלט, אמן ואמן ואמן. אסתר, עם קרם הגנה או בלי קרם הגנה, מה את מאחלת לספר שלך לקראת 2013? שיגיע לרבבות אנשים בעולם, כיוון שבאמת העולם היום פתוח יותר וגמיש יותר, ויותר מבין את הערכים האנושיים. עכשיו הוזכר בקשר לשבט המאה.